אזרחי ישראל היקרים, כשנבחרתי לראשונה לראשות הממשלה, השתתפתי במצעד החיים במחנה ההשמדה אושוויץ. הרגשתי שם פתאום צורך עז להתעטף בטלית. התעטפתי ואמרתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. לפני 10 ימים, שעות אחדות לפני היציאה למבצע ההיסטורי נגד משטר הרשע של איראן, ביקרתי בכותל המערבי. וגם שם פתאום הרגשתי צורך עז להתעטף בטלית. נשאתי תפילה להצלחת טייסינו הגיבורים, חיילינו ומפקדינו המעולים, לביטחון מדינתנו, לשלום עמנו. וכתבתי אז בפתק שהנחתי בין אבני הכותל, הן עם כלביא יקום וכארי יתנשא. עם כלביא, זה השם שנתתי למבצע. והיום, אחרי 10 ימים, חזרתי לכותל יחד עם רעייתי. שוב התעטפתי בטלית ונשאתי תפילת הודיה ובקשה להמשך ההצלחה. הודיה על מעשה הגבורה פורצי הדמיון של צבא ההגנה לישראל והמוסד. הודיה על גבורת עמנו, הגבורה שלכם, אזרחי ישראל, בעורף, כל מה שאתם עושים, באחריות, במשמעת, בגבורה. הודיה גם על שותפות חסרת התקדים עם ידידי הקרוב זה עשרות השנים, הנשיא טראמפ. אנחנו הבאנו את עבודת הצוות בינינו ואת שיתוף הפעולה בין המדינות שלנו לשיאים חסרי תקדים. הנשיא טראמפ אמר את זה היטב, מעולם לא הייתה עבודת צוות כזאת בין שני מנהיגים. בפתק שהנחתי היום בין אבני הכותל כתבתי, עם כלביא קם, עם ישראל חי. אמרתי במקום המקודש לנו, שנוסיף לעשות הכל, כדי להבטיח את נצח ישראל. אזרחי ישראל, אחיי ואחיותיי, אנחנו לא שוכחים ולו לרגע את המחירים הכבדים ששילמנו במבצע עם כלביא ובמערכה כולה. ליבנו מהמשפחות של קורבנות המתקפה הנפשעת של איראן, המתקפה הנפשעת על ערינו ויישובנו. אנו מחבקים את משפחות החללים בשותפות גורל ובערבות הדדית. אנו מייחלים להחלמתם המלאה של הפצועים. בו בזמן אנחנו מחבקים את המשפחות של 3 החטופים החללים שהחזרנו היום הביתה. יונתן סמרנו, עופרה קידר וסמל ראשון שי לוינסון, זיכרונם לברכה. שוחחתי עכשיו עם ההורים של שי ברגע הקשה שלהם, של נפילת החזרת בנם הגיבור, מפקד טנק שהציל רבים וגופתו נחטפה. ברגע הקשה הזה, מה אמרה אמו? אנחנו מחזקים אותך, ראש הממשלה, כדי שתמשיך במשימה. וזה כל כך מרגש. אנחנו נמשיך להשקיע את מלוא המאמצים בשתי הזירות. חיסול האיום האיראני למען עתיד ילדינו והדורות הבאים, והכרעת החמאס תוך החזרת כל חטופינו, החיים והחללים הביתה. יומיים לאחר תחילת המלחמה אמרתי, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. גם אם יהיו עוד ימים קשים, לפנינו בעזרת השם, ימים גדולים וטובים, ימים של אחדות, ימים של עוצמה, ובעזרת השם, ימים של שלום. אז אני רוצה להגיד משהו נוסף. אני אמרתי, לא בבדיחות הדעת, אבל אמרתי את זה מעומק ליבי ואמונתי, שהעשייה הכי חשובה בכנסת ישראל היא סייעתא דשמיא. היה לנו כאן גבורה אדירה של לוחמינו, של אזרחינו, עזרה אדירה של ידידינו, אבל הייתה גם סייעתא דשמיא של הקדוש ברוך הוא, ועל כך אני מודה בשם דורות של יהודים שחיכו להקים את מדינתנו, ציפו שאנחנו נגן על עתידנו. כך אנחנו עושים. תודה לכם.